אז אומרים שאת הטוב שומרים לסוף, אבל היינו צריכים להתחיל עם אחד. אני מזמין את ישי כהן צמח לעלות לתת לנו בראש. ישי יהושע. לפני שאני מתחיל, גילוי דעת, כל השמות שאני משתמש בהם בדויים. כל קשר בין הדמויות וההתרחשויות המתוארות בפואטרי ובין המציאות הוא מקרי בהחלט. אני מתנצל אם אני אשתמש פה בסלנג מנפחי או משהו בסגנון, אני אשתדל למעט בזה. עוד סדר בוקר, זמן חורף. רפאל מחשב מזגן ביוקר, זיעה בעורף, רכונים מול הגמרה, שניים אוחזין, אני אוחז בסמארטפון, החברות המאזין. רק בדקתי את המרחק בין צופים לכפר סבא. אנחנו לא מתחבשנים, פשוט מבדים לאבא. כי החברות המשוכנע שהוא נחשב מתנחל, ואחורני לא נכנע שהרבה יותר קשה ביבניאל. ובזמן שאני מזהה שיגרון, רעננה לא בקו הגבול, אני מעיף מבט אל השעון והוא מביט בי חבול. פתאום 11:45, בלי אופציה לערעור, והחברות כבר מתרומם לסיגול של תרום שיעור. שנייה, רגע, אז מה שיטת הראש? יש מיגו או אין מיגו? נזכרתי לדרוש. והשיעור כבר התחיל, עוד סדר נגמר, הדרן הלך סדר וסליק נמינח ממורמר. סוגר את הגמרה, תמימה ותאורה, בקושי למדתי תורה, ולאיזו מטרה? הליכתי סדורה, אך נפשי פסדורה. הכל לכאורה קשורה, אבל מבפנים שבורה. ממהר לשיעור, הרב נתי בדלת, אם מגיע באיחור זה יהיה חסר תועלת. משתחל פנימה רגע לפני הקליק, מתיישב מקדימה, מנסה להחזיק. מתחילים בקטנה, פשט של גפת, ומהר עוברים למאירי, הכיתה המדפדפת. הרב חדור אש, סברות מלקט, ואני מתייאש, מוחי כה שקט. ואז אנוכי בתוגת המאירי, מלחש לקירות, אני מת, אני מת. והיום כבר אלמד בחברות האימררי, עד אז נצמד לבורט על אהיה ואמת. לחדר האוכל ממהר, בעודי מהרהר, צריך להיזהר כי יש המון שדוהר, ריח האוכל מתהר, מוחי מתבהר, מנסה להתנער, כאן לא צריך להצטער. ובציות אגדי לחוק של מרפי, קינד נעמד לצידי, להוסיף כאן חרוז למרפי, ראית את המאירי שי? הוא שואל עם ניצוץ בעיניו, תירוץ מצוין, ממש שי, הבעת ניצחון על פניו. המאירי, כן, לא בדיוק הספקתי. אתה מבין, זה לא שהתמהמתי. פשוט היה סדר קצר והרבה להשלים, ואני לא כמוך מבוצר, וקצת עוסק בהבלים. נמלטתי משם, בוש ונחלם, מתחמק עם בוסם, קלוני נשלם. הוא מביט אחריי בשעת נפש. בעיני חבריי אני נחשב לרפש. על ההמשך ברשותכם הדלג הוא פחות קשור, זו הסיבה. ומהחלק של המזלג אקפוץ ליום הבא. שוב בוקר חדש, שיעור תרום סדר קצר, וחיש לבית המדרש, מסיים מהר את האוצר, היומי. בוקר טוב, יעקב, החברות הבאה לספל, מתיישב בלי לעזוב, מיישר בדף כפל. הפעם לומדים, הוא מצהיר בהתרגשות. באופטימיות הוא מדהים, כאילו לא מודע להתרחשות. מה קורה ומה נשמע, מתחילים בכמה מילות נימוסין, לאפר את הדממה כשאנו עדיין מאוסים. מחר אני פוגש את אדורם, הוא שוב מתרגש. זה שבסוף נסכל ומוחרם, זה לא היסטורית מתנגש? לא מהתנך, תהית בברנש. ואני בוא, הוא עונה בתסכול. זה חבר שלי מקרנש, ואני בואה בו בבלבול. אז מחר לא תהיה כאן? שאלתי בבעלת מה? שקרן, שקרן, בלב הוא חפשן, ענה לי בעורמה. אני? חפשן? ממש לא נכון. פשוט לא היה זמן, ולא הייתי באיקון, ולמדנו טוב שלשום, או בשבוע שעבר. אני לא עוצר לנשום וממשיך מעורער. זה מזג האוויר הזה שלא החלטי. יום קיץ, יום חורף אמיתי, ולא צריך להיות אפוקליפטי, פשוט להישאר אנליטי. אתה קצת דרמטי, טראומטי, סימפטומטי, תישאר דיפלומטי, פרגמטי, אלגנטי ואינטליגנטי. זה לא רק אנחנו, זה ידוע מפורסם. דיברו על זה כבר בפואטרי סלאם. גולן. אפילו הרב עמנואל, באש ובמים, מספר בריש גלי, שהחורף של א' היה בעצלתיים, בלי לימוד מעולה.
לוקח זמן להתאפס, ללמוד תורה במרץ, בלימוד להתאפס, שטייגן עם דרך ארץ. ובין גיבובי המילים, אני מבין שכבר אין לי תירוץ. שיעור ב' כבר חיילים, עוד רגע יגיע זמני לרוץ. צורה מטאפורית כמובן. יבשו המילים, נסתתמו הסיסמות, הגיע זמן מעשים, לא רק מחשבות. תורה מונחת בקרן זווית, אולי קשה את זה לאמוד. אבל בזמן קיץ נזרוק את התווית, ונתחשב באמת ללמוד. תודה רבה לשבלון ישי, אם אפשר לקרוא לו ככה.